שלום חברים, מה שלומכם? יש לנו שברולט בלייזר RS שחורה שהגיע לציפוי נגד שריטות בגוון מט. זאת אומרת שהרכב יהיה גם מוגן וגם בגוון מיוחד, שחור מט. נעשה לה שטיפה ונמשיך. Over your skin you can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat. יש לכם רכב ואתם רוצים לשמור עליו ולהגן עליו מכל נזקי הסביבה, אתם מוזמנים לפנות אלינו בפרטי לקבל הצעת מחיר ל-PPF בגוון מבריק, מט ועוד כל מיני הפתעות שאנחנו נראה לכם בהמשך. תודה רבה.